היסטוריה זה מפה. היסטוריה זה GPS. היסטוריה מראה לך איך אתה צריך להתנהל, איך אתה צריך לחיות, ואיך אתה, ממה אתה צריך להיזהר, להסתכל באיפה האחרים טעו, שאתה לא תטעה שם. אתם יודעים, כל הזמן מדברים, צריך ללמוד ליבה, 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 ליבה. אוקיי. מה זה ליבה? ליבה זה גיאוגרפיה, הנדסה, מתמטיקה, גיאומטריה, הכל. ובתוך זה גם היסטוריה. כן או לא? מה זה נקרא ללמוד היסטוריה? לספר לי מה היה פעם? היה ככה והיה ככה והיה... אוקיי. מה עיקר מגמת ההיסטוריה? שאני אדע ואני אלמד ממנה את הטעויות שאחרים עשו, אני לא אחזור עליהם. אם אני רואה בהיסטוריה את שלמה, את בנו של שלמה המלך, את רחבעם, שכשהמלך שלמה נפטר ורחבעם הלך למלוך, והוא לא ידע כיצד להתנהג עם העם, והוא אמר, הוא הלך ושאל את הזקנים, אמר להם, תגידו לי איך לנהוג עם העם. אמרו לו, אתה חביבי, אתה רוצה שהעם יהיה לך לעבד? תיתן להם רוך, תתנהג איתם ברחמים, תוריד להם מיסים, הם יאהבו אותך, הם ימליכו אותך, אתה תצליח. אמר לזקנים, רק רגע, הלך שאל את החברים שלו הריקים והפוחזים הצעירים. אמרו לו, מה אתה שומע בכל הדתיים האלה? תגיד להם, אבי יסר אתכם בשוטים, ואני אייסר אתכם בעקרבים. אם אבא שלי יעשה לכם מיסים, אני אקרא אתכם. זה מה שהוא עשה, הוא לא שמע. וילך רחבעם בעצת הילדים. אתה שואל ילדים? זקן, יש לו היסטוריה, יש לו ניסיון חיים, אתה מתייעץ עם ילדים ואתה שומע בקולם. מה קרה? העם עזבו אותו, אמרו לו, חבוב, תמלוך על עצמך, והלכו. קיבל פצצה של החיים שלו. עכשיו אני שואל, מי שלומד את ההיסטוריה הזאת, מה צריך להבין? א', אני צריך ללמוד מהזקנים, ולא מילדים, לא מנערים. אתם יודעים, חזל אומרים, קוראים נערים, מנוערים עם מצוות. אני לא לומד, רבותיי, מכתבי טלוויזיה וכתבי רדיו וכתבי עיתון וכתבי גרביים, הם לא מעניינים אותי. לא מעניין אותי מי זה עומד מאחור, אין לו יראת שמיים, אין לו דעת תורה, מבחינתי הוא נער, מנוער מן המצוות, ממנו לא אקח סמל ודוגמה ולא שום עצה בעולם.